יאללה, שלא תפריעו. יאללה, אתם מספיקים אותם? זה נגמר פה, בעץ. אל תתאמץ יותר מדי. מירון, זה אתה? כל הכבוד. קדימה, קדימה, הכל בראש. עוד שניים. מבט של לנס אמסטרונג בקו הגמר, מבט כזה. דוד, הבאתי לוח שנה למדוד את אותך. אני בודד את לוח שנה. דוד, נו כבר. חוט ולא נעליים, כל הכבוד. יאללה, תן את הכל, עוד סיבוב אחד. מירון, תן לו בראש. עוד סיבוב אחד, תן את הכל, תן את הכל. שב עליו. סחב אותו, סחב אותו. רק תשב, תיסע. צריך להבהיר את העניין הזה. קדימה דוד, הוא רק דקה לפניך. דוד, חבל לך על המאמץ. שים גז, אתה יכול, נו יא נקניב. הרבה אנשים יראו עליך, תראה. אורי, זה דקה הפרש. לא נרביץ. וואי, איזה קרבי. טוב, אני אתרחק, שנייה. אמרתי לכם! בוא, תברוך עליך קצת, בוא. נמשיך לרביעי? נו, איפה נקניק הזה. הוא מסתכל אחורה! כל הכבוד! פרש, בלבב עצום, המנצח! כל הכבוד, מירון! לא פרש. למה הוא פרש? כי יש סמרטוט. לקחת אותו בשניים. מירון! רגע, הוא הלך למות. הלך למות, הוא שבק. דוד, אני רוצה לשחק. הלאה. זאב, כל הכבוד, זה כן. תעשה, אני להרביץ לו. דוד צולע. בטח, מה אתה חושב? בן אדם שלא רכב על אופניים. מה חשבתם?